שמי סיוון, אני בוגרת בית ספר סם שפיגל לתסריטאות. סיימתי שם עם פרס על תסריט שכתבתי באורך מלא. למדתי מוזיקה ברימון 4 שנים. יש לי להקה, כותבת את החומרים ביחד עם גיטריסט. כתבתי ביקורות מוזיקה, כותבת בבמה חדשה. מאז ומתמיד כתבתי, זה משהו שאני אוהבת לעשות. עריכת תוכן, עריכת תסריט, כתיבת תסריט, תחקירנות, כתיבת מילים לכל דבר, כתיבת שירים. אני תמיד מחפשת את העומק, את ההצללה של הדבר. זה אף פעם לא מה שנראה על פני השטח. אני דוברת אנגלית ברמת שפת אם. אני עובדת בתפעול כתוביות של BBC Entertainment. תחקירנות מאז ומתמיד עניין אותי. עניין אותי להגיע לאנשים, לתוך אנשים. אני מאוד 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 יסודית בדברים שאני חוקרת. אני רואה בדיוק מה אני צריכה לחפש ואני לא מוותרת, אני מאוד עקשנית, אני מאוד נחושה. אני מאוד ורסטילית, אני לומדת דברים מהר, אני טכנית. אני מחפשת לעבוד בצוות, אני מחפשת דינמיקה. אני מחפשת מקום שאני יכולה לתת את האינפוט שלי. אני מביאה איתי את האמנותיות שלי, את הנאמנות שלי לעצמי, אנשים שיש להם חזון ויש להם, והם לוקחים איתם אנשים, אני ישר עפה אחריהם.